אני אומר, יש פה איזושהי כיפה שלי אסור להיכנס מתחתיה, אבל עשו פה טקס, ומתחת לכיפה הזאת יש אר של אפר. פשוט אר של אפר. יש שם הר של אפר. חבל לך על הזמן, זה לא נתפס, זה הגודל, צילמתי לך את זה. הגודל של זה מטורף. וזהו, כל אחד... כן, אז בסוף הטקס כל אחד קיבל את המכתב שלו. כל אחד מתפרק. כל אחד מתפרק בדרך שלו. אני בכיתי היום איזה 5 או 6 פעמים. נעת, לא מבינה בכלל, זה לא... לא, זה לא יתפס, אני כל היום הראש שלי בח, בנועה, בעומר, אני חושב. אני אומר לה... אני אומר לעצמי, מה הייתי עושה? עכשיו, המטריף ביותר זה שהכל פה ירוק. והכל...